פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. ב-16.9.21 התראיין הבן של מי שהיה ראש הממשלה השני של מדינת ישראל, משה שרת, והביע את אכזבתו ממדינת ישראל. מדינת ישראל והמפעל הציוני נולדו בחטא, אמר יעקב שרת. החטא הקדמון הזה רודף וירדוף אותנו. ראית בעולם מקום אחד שרוב מסכים לוותר בו לפולש זר שאומר, אבות אבותיי היו פה ודורש להיכנס לארץ ולקבל שליטה? אני רואה בכל המהלך הזה מעשה לא מוסרי. על השאלה של המראיין, למה הפכה הציונות ללא מוסרית, השיב שרת במילים הבאות. לעם היהודי, הוא אמר, היו שני אויבים גדולים, השואה של היטלר והג'נוסייד הרוחני של סטלין, ששינו לגמרי את המבנה ואת ההרכב הדמוגרפי של ישראל. רק אחרי שהתברר שאלה שהיו צריכים לבוא לכאן אינם, באו יהודים אחרים. אני לא מזלזל בהם, אומר שרת, מבחינה יהודית הם יהודים כמוני וכמוך, אבל הרקע שלהם היה שונה. הם גדלו בארצות מוסלמיות, באו מרקע של דת, חמולות והערצת האב. אנשים כאלה נכנסו לארץ, וזה שינה את המצב וגורב עד היום בעיות וזעזועים. בקיצור, המזרחיים אשמים. בסיום הראיון, יעקב שרת עדכן שהוא מאוכזב מהפרצוף ומהצביון של המדינה, ואמר, כשאני רואה ראש ממשלה עם כיפה על הראש, זה לא טוב לי. זה לא ישראל שהייתי רוצה לראות. אז נכון, חברים, אפשר להתרגז, אפשר גם יותר מזה, אבל משאלה אחת לא ניתן להתעלם. איך מי שגדל כל חייו על האתוס הציוני, בועט בו בגיל 90 במילים כל כך קשות? פוליטיקה? גזענות? כנראה שהסיבה לכך נמצאת במקום אחר לגמרי. כל אחד מאיתנו, חברים, מכיר בעם ישראל לפחות 10 או 20 עדות שהגיעו לארץ ממקומות שונים. שאלתם את עצמכם, מה בכל זאת מחבר בינינו? תפתחו מילון, תבדקו ממה מורכב עם. מאדמה משותפת, מהיסטוריה משותפת, משפה משותפת, מתרבות משותפת, אולי גם מאופי משותף. עכשיו, קחו דף ועט ותעשו חשבון ותגלו שהעם היהודי לא תואם לאף אחד מן הקריטריונים שהזכרנו. מתוך 3,333 שנות קיומנו כאומה, היינו על אדמה אחת פחות מ-800 שנה. היסטוריה משותפת מעולם לא הייתה לנו, ואם הייתה כזאת, לא היינו פה היום. למה? כי כשהרגו אותנו במערב אירופה, נפתחו לנו השערים במזרח אירופה. כשגירשו אותנו מספרד, פתחו לנו את השערים בארצות אחרות. אז אין היסטוריה משותפת. שפה משותפת? אז ככה, עד רגע זה, רוב העם היהודי לא מבין את השפה שאתם ואני מדברים בה עכשיו. ולגבי תרבות משותפת, יעקב שרת כבר אמר מה הוא חושב על בני עדות המזרח. אז אם לא טריטוריה, חברים, ולא היסטוריה, לא שפה ולא תרבות, מה בדיוק מחבר אותנו לעם אחד? מה הקשר בין האירופאים ששרת חלם שיגיעו לכאן, ובין המזרחיים שבאו מרקע של דת, חמולות והערצת האב? על השאלה הזאת ענה רבנו סעדיה גאון לפני יותר מ1000 שנה, וכך הוא אמר, לפי שאומתנו בני ישראל אינה אומה, אלא בתורותיה. זהו המשותף היחיד, התורה שקיבלנו מסיני. תאמינו, אין עוד אחד. חוץ ממנה, אין עוד מה שמחבר בינינו, ובדיוק בגלל זה יש בעיה. למה בעיה? כי אלה שגירשו את התורה מהחיים שלהם, עד היום לא הצליחו למצוא מכנה משותף אחר כדי להפוך אותנו לעם. יעקב שרת חלם על עם, אמנם ממוצא יהודי, אבל אירופאי בלבד, שבונה את הבית שלו בפלסטינה. במקום זאת, הוא קיבל קיבוץ גלויות שכלל גם יהודים מזרחיים. הוא חיפש עם שמתלכד סביב אידיאל חולף, וקיבל יהודים שמלוכדים סביב התורה, שאותה הוא סילק מחייו. לכן הוא ממורמר. כי כשאתה מסלק מהחיים את התורה והמסורת, מתברר פתאום שלקחת לערבים את המדינה בגלל תורה שאתה לא מאמין בה, וזה באמת לא מוסרי. זה מה שמתסכל אותו. פתאום הוא גילה שיש מדינה, אבל בלי הצדקה מוסרית. אם שרת היה לומד את פרשת השבוע, הוא היה יכול לצפות את זה מראש.
בפרשת תרומה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה להקים את המשכן, והוא מצווה אותו לבנות את הקרשים למשכן, ומלמד אותו שצריך לחבר את כולם יחד ליחידה אחת, שנאמר, והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה. אלה חברים, שבדיוק כאן מתעוררת בעיה. אם כל הקרשים כבר עומדים, איך בריח אחד יכול לחבר את כולם? איך הוא יסתובב כשהוא יגיע לקצה של הקיר הראשון? על זה משיב רבי יונתן בן עוזיאל בתרגומו לתורה. בריח אמצעי, כותב רבי יונתן, אורכו 70 אמות, ונפלאות נעשו בו, שכאשר היו מקימים את המשכן, היה מתגלגל כמו נחש סביב סביב מתוך קרשי המשכן. וכאשר היה מתפרק, היה מתפשט כמו מקל. הבנתם חברים? למרות יציאת מצרים, למרות מתן תורה, כדי שתשרה שכינה בישראל, לא היה מספיק. היה צריך משכן. אבל כדי שהמשכן יעמוד על תילו, צריך בריח אחד שיחבר את כל הקרשים. וכדי שזה יקרה, היה צריך נס, ובדיוק את זה פספס יעקב שרת. כמו ביציאת מצרים, גם בימינו. כמו שאז לא היה די ביציאת מצרים כדי להפוך לאומה, גם היום אין די בחזרה לארץ ישראל כדי להפוך אותנו, אוסף הגלויות, לעם. כדי להפוך לאומה צריך מכנה משותף, צריך בריח תיכון שיחבר את כל חלקי האומה. וכשמחפשים בריח כזה, כדי לחבר את כל העם היהודי ולא רק את יהודי אירופה, חוץ מהתורה שמחברת את כל העדות, אין בינינו עוד מכנה משותף. וכשאין מכנה משותף, מדינת ישראל והמפעל הציוני נולדים בחטא, ובני עדות המזרח שהגיעו לארץ מארצות מוסלמיות ובאו מרקע של דת חמולות והערצת האב, יכולים להפוך למטרד. הדברים של יעקב שרת לימדו אותי שהתורה היא לא עסק לדתיים בלבד. היא גם לא עניינו הפרטי של היחיד. מתברר חברים שהחוסן הלאומי שלנו לא תלוי רק בנשק וכלכלה, אלא בצידוק המוסרי לעובדה שאנחנו כאן. בדבק הלאומי שמחבר זה לזה יהודים שהגיעו מכל תפוצות ישראל, גם מארצות המזרח. בבריח תיכון שמחבר בצורה ניסית בין כל חלקי האומה. בקיצור, יש צורך בתורה ויש לי הוכחה. במאמר שפרסם העיתונאי קלמן ליבסקין, שכותרתו מה גורם לבכירים לשעבר בשורה של ארגוני שמאל לעזוב את הארץ, הוא מונה רשימה ארוכה של יהודים שעזבו את הארץ, שהצד השווה שבהם מופיע בכותרת של המאמר. רוצים דוגמה? מנכ"לית ארגון שוברים שתיקה, מייסד עמותת זוכרות להעמקת מודעות הציבור לנכבה, מקים תנועת הסרבנות השנה ה-21, מי שהייתה יושב ראש בצלם, מנכ"לית שוברים שתיקה לשעבר, מנכ"ל רופאים לזכויות אדם, מנכ"לית הקרן החדשה לישראל, ויוזם מכתב הטייסים הסרבנים, ואיך לא, גם מי ששימשה עוזרת פרלמנטרית של עזמי בשארה מיודענו. למה הם ירדו מהארץ, אתם שואלים? לא שאלתי אותם, אבל כשמוציאים את הבריח התיכון מקרשי המשכן, המשכן קורס, וכשהוא קורס, השכינה מסתלקת, וכשהיא מסתלקת, אין אומה, וכשאין אומה, בשביל מה צריך מדינה? וכשלא צריך אותה, היא הופכת ללא מוסרית ולחטא קדמון. לכן הבריח התיכון היה מחבר את המשכן בנס. כי לאור המציאות, כדי שהתורה, שהיא הבריח התיכון שמאחד בינינו, תשוב ותחבר אותנו לעם אחד, יש צורך בנס גדול לא פחות. אבל אל תדאגו, לאור התקדים שבמשכן, אין ספק שגם אם זה נראה רחוק, זה בהחלט יקרה. ועוד מילה לסיום. השבוע פרש משידור אחד המגישים הוותיקים בישראל. בדברי הפרידה שלו הוא אמר שברחה לו המדינה ונמאס לו לרדוף אחריה. ממגורשי גוש קטיף שהמדינה הבריחה מהבתים שלהם, שמעתם משפט כזה? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.